שלום, ותודה שבחרתם במוצר של בקבוטיק. בדקות הקרובות נשמח ללוות ולהדריך אתכם בתהליך הרכישה באתר. תוכלו למצוא בעמוד הבית את האפשרויות השונות. אנו נבחר בעצב את הבקבוק שלך. כאן תמצאו את מבחר העיצובים העשיר שעומד לרשותכם. שימו לב כי קיימים שני עמודים של עיצובים. בחרו את העיצוב המבוקש, במקרה זה נבחר בפיות. ליד כל עיצוב יופיע מספרו. סמנו אותו. באיזה בקבוק תבחרו? במסגרת מבצע הקופונים אנו מציעים לכם בקבוק 600 מיליליטר לשתייה קלה. בחרו את הפקק המבוקש וציינו האם אתם מעוניינים בפקק נוסף בתשלום. שימו לב כי הבקבוקים הטרמיים מגיעים עם פקק הברגה בלבד וניתן לרכוש עבורם פקק ספורט בנוסף. הוסיפו טקסט מבוקש והערות אם יש, והוסיפו לסל. זוהי עגלת הקניות. במידה וסיימתם את הרכישה, עברו לקופה. במידה ותרצו להוסיף מוצר נוסף, המשיכו בקנייה, בחרו במוצרים נוספים מהמבחר הקיים. נוסיף מוצר נוסף. תוכלו להדפיס על הבקבוק תמונה שלכם. בחרו באפשרות עיצוב אישי. הוסיפו את התמונה להזמנה ולבסוף עברו לקופה. במידה ואתם מזמינים באמצעות קופון של buy to, אנא הזינו אותו בתחתית הדף. והמשיכו לקופה. במידה ורכשתם מספר קופונים, אנא הזינו את מספר הקופון הראשון בלבד, והמשיכו לקופה. מלאו את הפרטים שלכם. כיצד תרצו לקבל את ההזמנה? ניתן לבחור בדואר רשום או באיסוף עצמי. במידה ונותרה יתרת תשלום לאחר הזנת הקופון, עדכנו את מספר כרטיס האשראי. אתם מוזמנים להצטרף לרשימת הלקוחות שלנו ולקבל עדכונים על מבצעים ומוצרים חדשים. אשרו כי קראתם והסכמתם עם תקנון האתר והמשיכו לדף הבא. בדקו את פרטי ההזמנה. את הנחת הקופון תוכלו לראות כאן. אנו מודים לכם על ההזמנה ומאחלים לכם שנה טובה.